אני רוצה להגיד לכם, קודם כל שהשם יחזק אתכם, שייתן לכם כוח, אחד מכם. אתם עושים פה חסידות גדולה, אתם עושים פה באמת, מעבירים פה לאנשים, מצב רוח, מרימים להם, נותנים להם בזמנים הכי קשים שלהם. אתם קצת מרימים את האנשים, כל הכבוד לכם. השם יברך אתכם, השם ייתן לכם באמת כוח לעשות את זה ולהמשיך לעשות את זה ברצון, ככה בכיף כזה, בהתנדבות מכל הלב. אני רואה אתם באים, עושים את זה. אם היה לי סוכריות לחלק לכם משהו, זה הסוכריה, אני מחלק לכם. אתה הסוכריה. אתם באמת סוכריה. עשיתם את הבוקר. בעזרת השם הקדוש ברוך הוא ישים עליכם כל הדבר. אמן, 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 אמן. שבת ימין יזעקו. עושים לנו שבת מושלמת, קמים עם חיוך לפחות אנשים, מי שרואה, מי שיכול, מי שלא. שבת שלום, תרגיש טוב. שבת שלום, רפואה שלמה.